מחר זהו יום השישי הראשון של חודש הרמדאן ויש היערכות בגזרת איו"ש להסלמה מלאה כולל פרובוקציות של הערבים בהר הבית. על פי הפרסום הלבנוני ישראל אמורה להסלים מחר את המערכה בחזית הצפונית עד כדי מלחמה, שעה שישראל מכינה את הקרקע לפינוי האוכלוסייה צפונה לרפיח. שמי הוא רמי מערוץ לאומנות ובסרטון זה נזכור את היום המאה השישים למערכה על הגנת ישראל מכון ISW מדווח כי למרות שהמבצע האוגדתי בשכונת זייתון הסתיים עוד בשלושה במרץ, פעילות המחבלים מאותה שכונה לא פסקה על אף שהופחתה. ביממה האחרונה גדודי חללי אל-אקצא היו היחידים שטענו להתקפה נגד הלוחמים בצפון הרצועה. בימים האחרונים דוברות צה"ל לא פרסמה על קרבות או פשיטות חדשים של אוגדה 162 מצפון לציר בארי. לא ברור האם מדובר בהפחתת היכולות של המחבלים או פשוט הימנעות מהיתקלויות. חטיבת הנחל חיסלה מספר מחבלים במרכז הרצועה. חוליית מחבלים אחת שירתה אש מרגמות אל עבר העוטף מאותו מרחב חוסלה בתוך דקות אחדות מהאוויר ישראל מאפשרת העברת סיוע לצפון הרצועה דרך שטחה במקום דרך רפיח או כרם שלום פורסם כי מספר משאיות נכנסו למקום דרך פרצה בשם נקודה 96, לא ברור בדיוק היכן היא נמצאת. משאיות המזון הגיעו קצת צפונה לציר בארי ודרומה לשכונת זייתון למקום בשם הצומת הכוויתי. המזון חולק לערביי הצפון ללא אירועים אלימים בכוונה שהוא לא יגיע לידי חמאס מניין ההרוגים הערבי מטפס לאט יותר והגיע בינתיים רק ל-31,200 מיטב היחידות של חטיבת הקומנדו נלחמות להשלמת הכיבוש של שכונת חמד לפי הדיווחים הן מוצאות אמל"ח בכל בית ובית באותה שכונה מחבלים רבים נופלים בשבי בהם מפקדי כוח נוח'בה סיירת גבעתי תפסה פעיל חמאס מקומי לאחר חקירה זה חשף כי 15 מחבלים מתבצרים בתשתית טרור מקומית הסיירת הכווינה תקיפה אווירית שחיסלה את כל 15 מחבלים השכונה עוד לא נכבשה ותוארה במלואה בעיר רפיח חוסל מהאוויר מחבל אשר הופקד על מחלקת המבצעים של מרחב רפיח הוא היה אחראי על המערך המבצעי והמודיעיני באותו מרחב וסיכולו הממוקד אמור להקל על התמרון לכיבושה עוד פורסם כי צה"ל מתעכב כרגע בתמרון לכיבוש המעוז האחרון לא בשל הלחץ האמריקאי או המתנה לעסקת חטופים אלא כמתגבשת תוכנית לפינוי האוכלוסייה צפונה בעיקר לאזור המרכז וקו החוף ורק לאחר מכן ועם ההתקדמות בחודש הרמדאן יגיע התמרון החות'ים ירו אתמול שני טילים בליסטיים אל עבר משחטת אמריקאית בים האדום אלו פספסו את המטרה פיקוד מרכז האמריקאי יירד שני כתב"מים של החות'ים בעוד חילות האוויר של ארצות הברית ובריטניה תקפו מטרות מסביב לאל-חודיידה לא היו אירועים אחרים במזרח התיכון אולם שר ההגנה האיראני הצהיר כי מאז 2022 התעשיות הביטחוניות של המדינה הגדילו את הייצוא שלהן פי חמישה בחזית הצפונית חיזבאללה תקף אתמול שש פעמים על פי הפרסום הלבנוני, מחר, ה-15 במרץ, ישראל אמורה להסלים את המערכה בחזית הצפונית עד כדי מלחמה כדי לכפות על חיזבאללה הסכם מדיני שבו הוא ייסוג צפונה בהתאם להחלטה 1701 של מועצת הביטחון של האום. בשל המצב הביטחוני, מפקד פיקוד העורף הורה לא לקיים השנה את האירוע השנתי בהר מירון מחשש לחיי המשתתפים. בעוד האירוע היהודי מבוטל, האירוע המוסלמי בהר הבית אמור להתקיים כסדרו. ביהודה ושומרון היו אתמול 14 התנגשיות אלימות, תשע מהן בג'נין, שם הסתיים מבצע חטיבתי שכלל חילופי אש והפעלת מטעני חבלה על ידי הערבים. סך הכל חוסלו בגזרה חמישה מחבלים, בהם ערבי בן 13 ממזרח ירושלים שארז זיקוקים אל עבר מחסום. היום ייפרסו בגזרה 4,000 שוטרים ולוחמי מג"ב נוספים כתגבורת לקראת מחר. יום השישי הראשון של חודש הרמדאן, יום שלרוב הוא אלים במיוחד. כמו באירועי שומר החומות, ערבים רבים שהם תומכי חמאס צפויים לנסות להניף את הדגל של ארגון הטרור ואף תמונות של סינואר כדי להציג ניצחון תודעתי. ישנן התרעות רבות לפיגועים וזה עלול להיות יום מסוכן ויש לנהוג בזהירות במיוחד במקומות מעורבים המטרה היא לצלוח את השבוע הקרוב, לדכא כל טרור ערבי באותה גזרה בדגש על ירושלים, לנצח את הניסיון של חמאס למימוש חיבור הגזרות, לסיים את טיהור מרחב חאן יונס ולפנות את האוכלוסייה צפונה לרפיח לפני התמרון האחרון. בכל אופן, הקרבות ממשיכים. זו הייתה סקירה של ערוץ לאומנות על היום המאה ה-60 למערכה להגנת ישראל. אם אהבתם את הסרטון, אתם מוזמנים לשתף אותו ולהצטרף לערוץ כמנויים